באמת ערב טוב, חג עצמאות 72 שמח למדינת ישראל. עוד שיעור יהדות והורות בימי הקורונה, אנחנו הפעם בדואו מנסים. זה נראה בינתיים לא רע, אני לא יודעת מה היה קורה אם היו יותר אנשים, אבל בינתיים so far so good. אז השיעור שלנו היום הוא שיעור יהדות והורות לפרשות אחרי מות קדושים. ואני רוצה להקדיש את השיעור הזה לעילוי נשמת דוד שלי, סגן אלוף טוביה בן רגינה, שנפל בחף בתשרי תפשין למד דלת ברמת הגולן במלחמת יום הכיפורים. ואנחנו באמת תמיד ביום הזה בקו תפר כזה שבין עצוב לשמח, בין היום הכי עצוב בשנה ליום הכי שמח בשנה, בין יום הזיכרון לחללי צה"ל, שבוע שעבר לנו גם את יום השואה, לבין יום העצמאות, שזה באמת אחד הימים הכי שמחים שיש לנו, של תקומת מדינת ישראל. מצד אחד יש לנו ימים של התייחדות עם העם, עם הנופלים, עם הנספים, עם הנרצחים, עם המשפחות השכולות, כולנו מאוחדים ביחד ביגון, וכולנו משפחה כואבת, ובמעבר חד ודי בלתי אפשרי, אבל זה מה שיש, עוברים לחגוג, עוברים לחגוג. ויש סיבות על מה לחגוג, יש סיבות על מה לחגוג, כי אחרי 2000 שנה חזרנו לארצנו, וגם אם אנחנו לא ממש על האדמה של בלב אנחנו שם, איך תמיד אומרים, אני במערב וליבי במזרח, אנחנו לא משנה איפה נהיה, אז יש לנו באמת במה להתפאר, ויש לנו מדינה לתפארת, גם אם היא לא מושלמת, ולא סתם מדליקים בזמן הזה משואות לתפארת מדינת ישראל. אנחנו בזמן הזה של השנה היהודית נמצאים בשבוע של ספירת העומר, שאנחנו מתמקדים השבוע בספירת התפארת, ואנחנו בעזרת השם בהמשך נדבר על הדבר, על העניין הזה עוד קצת. אבל בואו נעבור, אני רוצה עוד כמה מילים על המעבר החד הזה, מהעצב לשמחה. במדרש שמעוני על הפסוק מתהילים, יענך אדוני ביום צרה, כתוב במדרש ככה, מסופר על אבא ובן שהולכים מהעיירה שלהם וצועדים ימים רבים ומחפשים את העיר הגדולה. הם עוברים בדרך ומחפשים. והבן מאוד מתעייף מההליכה מאוד ארוכה הזאת ונמאס לו, וכבר אין לו כוח יותר, ובסוף הוא שואל את השאלה שכל הילדים תמיד שואלים, are we there yet? הגענו כבר, מתי מגיעים? איפה העיר הזאת כבר? והמדרש אומר לנו ככה, משל למה הדבר דומה? לאבא ובן שהיו מהלכים בדרך, ונתייגע הבן ואמר לאביו, אבא, איכן היא המדינה? איפה העיר? מתי מגיעים? ואבא עונה לו ומסביר לו שיש סימן, ועוד מעט אותו תכף מגיעים ליד. ואיך יודעים מתי מגיעים ליעד? איך יודעים שאנחנו ממש מתקרבים למדינה, מתקרבים לעיר הגדולה? ממשיך המדרש וכותב, אמר לו בני, סימן יהה בידיך, אם ראית בית כברות לפניך, הרי המדינה קרובה לך. זה הסימן שנתן לנו הקדוש ברוך הוא במדרש. הוא אומר, כך אומר הנביא לישראל, אם ראית הצרות שיחסו אתכם, מיד אתם נגאלים, שנאמר, יענך אדוני בעין צרה. מה אומר לנו המדרש הזה? הוא אומר, הגאולה היא בסופו של דבר, כמובן היעד הסופי, הגאולה הסופית. בית הכברות שמדובר עליו, אלה הקשיים והצרות והיסורים והמחלות והמגפות, וכל המראין בשין שאנחנו יודעים שאנחנו עוברים אותם כל הזמן. וזה מה שצריכים לעבור בדרך כדי להגיע למקום הזה. וזה המשל הזה. יענך אדוני בעת צרה, מתי מגיעים לעיר, מתי מגיעים למדינה, מתי מגיעים ליעד, מתי מגיעים לגאולה, כשרואים בית קברות לפני, כשרואים צרות, שרואים יסורים, שרואים צער מאוד מאוד גדול. זה הסימן. אז יענך, הקדוש ברוך הוא ייתן לנו את המענה, מתי המענה של הגאולה, מתי? ביום צרה. אחרי שהצרות והיסורים יקדישו את השאה, שכבר אי אפשר יהיה יותר. ובאמת עכשיו אנחנו, כל דור אומרים את זה, אבל עכשיו באמת קורה משהו שמעולם לא היה, שבאמת יש לנו המון צרות ויש המון יסורים, ועם המגפה הנוראית הזאת, ואנשים
מתים ונפטרים, אנחנו מאבדים אנשים נהדרים ויקרים באמת על ימין ועל שמאל. אז באמת כבר הקדשנו את השעה, מספיק כבר. אז אנחנו מבקשים, יענך השם ביום צרה, די, הקדשנו את השעה, מספיק, נגמר. לפי הרב עובדיה יוסף, זכרונו לברכה, תחילת הגאולה נחשבת החזרה שלנו לארץ ישראל. והרבה הרבה הרבה ימי צער יש לנו, כי באמת בדרך לארץ ישראל יש לנו בית קברות ענקי של 2000 שנות גלות, של רדיפות, של פגרומים, של שואה. והשם חוזר ומזכיר לנו כל הזמן בימי הזיכרון שאנחנו נמצאים האלה, יענך השם ביום צרה. עוד מעט השיער תוקדש, לא, אי אפשר, לא יהיה מקום יותר, ועוד מעט מגיע המשיח, עוד מעט מגיעה הגאולה השלמה. גם אנחנו לפני התקומה הזאת עוברים שואה, עוברים מלחמות, עוברים פיגועים, עוברים הרוגים, עוברים נופלים, עוברים חללים שמשאירים לנו בתוך הלב חלל עצום שבאמת אי אפשר למלא, ואולי בגלל זה קבעו שיום העצמאות יגיע מיד אחרי יום הזיכרון, כי אי אפשר להישאר עם החלל הזה, אין אפשרות להישאר עם זה כל כך יותר מדי זמן. אז וגם לתת משמעות, גם לתת משמעות לנפילה שלהם, להקרבה שלהם, לנתינה שלהם. זה לא סתם, זה לא סתם, כי אנחנו בזכותם, אנחנו במותם ציוו לנו את החיים, בזכותם יש לנו מדינה, בזכותם יש לנו את מה שיש לנו. רצית להגיד משהו, חלי? לא, אני לא שומעת אותך, צריכה ללחוץ על זה. אני קוראת שפתיים, אבל אני לא שומעת אותך. כן. לא, חלי. חלי. לא, בעקבות זה שאמרת שזה בא ביחד, אז האמת היא שרצו שיום השואה יהיה במרד גטו ורשה. אבל כיוון שזה היה כבר נכנס לזמן של חופשת הקיץ, בן גוריון אמר, זה לא יכול להיות, כי אם זה לא יהיה במסגרת הבית ספר, זה לא יהיה לזה חשיבות גדולה. אז העבירו את זה באמת קרוב לפני חג העצמאות. טוב, בגלל זה קרה. כן, כן, אבל הם ממש הצמידו. הם הצמידו את הכל ביחד, אוקיי, בסדר. אבל בגלל זה, רק רציתי לידע אתכם. טוב, טוב, טוב לדעת ותודה על המידע הזה. כי באמת יש לזה משמעות. כי אחד השיחות, השיחים שהיה לאחרונה בתקשורת בכלל, זה שהילדים, הדור הצעיר של היום, לא זוכרים את יום השואה. איך נגרום להם שהם יזכרו את יום השואה? איך מביאים את יום השואה לשיח? כי הדורות שהיו בשואה הולכים ונעלמים, הדור השני גם כבר מזדקן מאוד, הדור השלישי זה אנחנו, והדור הרביעי זה הילדים שלנו, ועוד יש, ויש כבר לילדים שלנו ילדים, אז זה כבר הדור החמישי, והם לא מכירים והם לא יודעים, רחוקים מזה כל כך, הם לא גדלו עם זה כמו שאנחנו גדלנו עם זה, עם הסבים והסבתות, עם המספרים על היד. אז השיח זה איך זוכרים את זה. אז באמת בן גוריון עשה דבר חכם, שהוא השאיר את זה, שהוא התעקש על העניין, שזה יהיה בתוך, בזמן של לימודים, כדי שידברו על זה, כדי שיהיה שיח, כדי שיזכרו. כי אם אנחנו לא דואגים להזכיר ולעשות דברים שיזכירו לנו את זה כל שנה מחדש, שוכחים. פשוט שוכחים. בגלל זה אנחנו חוגגים כל שנה, זכר ליציאת מצרים. 50 מצוות יש לנו שהם זכר ליציאת מצרים. למה אנחנו צריכים זכר ליציאת מצרים? כי אם לא נזכיר לעצמנו את הדברים האלה, אנחנו נשכח. אז צריכים להזכיר, צריכים לזכור וצריכים להזכיר גם את הדברים הלא נעימים. צריך לזכור וצריך להזכיר. זה כמו שהיה איזה סרטון, ואני אומרת לבן שלי, בוא תראה, ואני כולי דמעות. אז הוא אומר לי, כבר ראיתי את הסרטונים האלה. אמרתי לו, לא, את זה לא ראית, את הסרטון הזה לא ראית. הוא אומר, ראית אחד, ראית את כולם. זה דור אחר. בכל מקרה, אנחנו בחודש אייר, שחלק מתקשרת אליי, לא שומעת. אני מצטערת, אבל את יכולה לשחרר אותי באיפה שאני...
אני בטלפון ואתם יורד כאלה קטנות וזה מפריע לי. אני לא חושבת שאפשר במחשב קבוצה, אני ניסיתי. אי אפשר במחשב ולראות קבוצה. באייפד. האייפד את יכולה. אוקיי. אז אני, בפעם הבאה שתתקשרי אני אענה לך. אוקיי, אז יום העצמאות של מדינת ישראל התרחש ב-ה' באייר בשנת, עכשיו, אוקיי, אבל אני לא יודעת אם זה אפשרי, חלי. אוקיי, טוב, אז נשאר אותך, די, אוקיי. כי, אני לא תחשב מה עשיתי. אוקיי. עכשיו אני לא יודעת מה עשיתי. אוי ואיזמיר. אוקיי, אני איתכם? או. אוף, קיבלתי הקפת לב. אוקיי, אני מתעלמת מהזה, פעם הבאה נעשה את זה אחרת, כי אני נעלמת. אז יום העצמאות של מדינת ישראל זה ה' באייר 1948 למניינם. אבל בשנה העברית 1948 זה השנה שאברהם אבינו נולד בה. וזה מעניין כי כאילו אומרים אין מקריות, אז אין מקרה, וזה סתם מעניין לראות שאברהם אבינו, שהוא זה שהתחיל בעצם, הוא היה אברהם העברי, הוא זה שהתחיל בעצם את המסע שלנו, של העם היהודי, נולד בשנת 1948 לבריאת העולם, ומדינת ישראל הוקמה ב-1948, לא יודע, אותו מספר, זה סתם זה עם... זה נחמד לראות שאין מקריות, שאין דברים מקריים. ואנחנו בחודש אייר עכשיו, שזה ראשי תיבות של אני השם רופאיך, ואנחנו רואים שבעצם האין מקריות הזה שאנחנו רואים אותו כל הזמן, זה בעצם סימן שהכל מגיע מהקדוש ברוך הוא, גם הדברים הטובים וגם הדברים הפחות טובים. יש גזרות לא עלינו בעולם הזה, ויש דברים רעים שמתרחשים בעולם, אבל השם של הקדוש ברוך הוא גם זה שמרפא אותנו. למדנו כבר שבהם, יש תפילה בבוקר שנקראת ברוך שאמר, ובתוך התפילה הזאת יש המון שבחים לקדוש ברוך הוא. ברוך בורא העולם, בראשית, ברוך אומר ועושה, ברוך, ואז יש גם מכל, בתוך כל הברוך הזה, פתאום יש אחד ברוך גוזר ומקיים. ונשאלת השאלה, איזה מין דבר זה לשבח את הקדוש ברוך הוא על זה שהוא גוזר גזרות וגם מקיים אותם. אבל התשובה לזה זה שהגוזר ומקיים, אפשר גם לקרוא את זה בניקוד אחר, שזה גוזר ומקים. הוא לא רק גוזר ומקיים, הוא לא רק נותן גזרות, אלא הוא נותן את הכוח לקום מהם, הוא נותן את הכוחות לקום מהגזרות האלה, מהקושי הזה. באותו מידה גם בספר תהילים דוד המלך כותב, שבטך ומשענתך המה ינחמוני. שבט בתת זה מקל שמרביצים איתו, זה כמו מצליפים איתו עם השבט, כמו מרביצים על הידיים או מרביצים, לא משנה. משענת זה מקל שנשענים עליו, בשני המקרים זה מקל, שניהם מגיעים מהעץ, אבל אחד משתמשים בו להכאיב והשני משתמשים בו כדי להישען עליו, כדי לתת עזרה. אז גם פה אנחנו רואים ששני הדברים מגיעים מאותו מקור, אבל כל אחד מהם יש להם שימוש אחר, תלוי איך משתמשים בו. אותו מקל יכול להיות או משהו שמרביצים איתו, או משהו שנשענים עליו. אז כן, יש לנו בדרך לגאולה הרבה צער, אבל אנחנו צריכים לזכור ששני הדברים, גם הטוב וגם הרע, מגיע מאותו מקור, ומאותו מקור שמגיע הקושי, מגיעה גם התרופה. גם הרפואה מגיעה מאותו מקום. אז יר, אני השם רופאיך, ראשי תיבות, זה הזמן שבו הקדוש ברוך הוא מוריד לעולם את כל הרפואות שלו. והוא אומר לנו, תתרפאו, תתרפאו. למה? כי זה זמן התפארת, זה השבוע הזה של התפארת. תפארת זה אותיות, תתרפא. אותם אותיות, אם עושים להם סקראבל, זה תתרפא. אנחנו תכף נדבר על זה עוד קצת יותר. רבי רחמיאל ישראל דנציגר, שזה ישמח ישראל קוראים לו, הוא זה שבעצם הסב את תשומת ליבנו לזה שתפארת זה אותיות תתרפא. ולמה זה חשוב? כי אנחנו צריכים לזכור שכדי לזכור צריך לזכור עם מילים. צריכים להשתמש במילים כדי לרפא. מילים טובות יכולות לרפא. ממש לרפא. מישהו שעצוב וקשה לו ואנחנו מדברים, אומרים לו מילים טובות, מנחמים. זה עוזר ללב להתרפא. מישהו שקשה לו,
ומעודדים אותו. זה במילים, אנחנו עושים את זה במילים, אנחנו עוזרים לבן אדם לרפא את עצמו, את מה שכואב לו. אז המילים שאנחנו אומרים, ההספדים שאנחנו נושאים, מה שאנחנו מהללים ומפארים, מקדישים את מקדשים את הזכר שלהם, ועל הדרך אנחנו מרפאים בעיקר את הלב שלנו. זה נראה לנו כאילו אנחנו עושים את זה בשביל שלנו, אבל בעצם אנחנו מרפאים את הלב שלנו, עוזרים לקושי שלנו, לתת לו מקום לקושי שלנו. כי להשאיר את זה רק בלב, את האהבה ואת האכפתיות, זה לא מספיק. כאילו, אם בעלך כל היום יגיד לך שהוא אוהב אותך, אבל הוא לא יעשה שום דבר בשביל זה, אז זה לא מספיק רק להגיד, או רק לחשוב. אותו דבר גם אנחנו. אנחנו נורא אוהבות, אבל אם לא עושים משהו, או לא אומרים שום דבר, לא מתרגמים את התחושה או את המחשבה לדיבור ולמעשה, אז אין לזה בעצם קיום, זה הופך להיות לא רלוונטי. צריכים לעשות עם זה משהו. ולפאר זה בפה, לדבר על זה. אנחנו בשבוע הזה... אני עוד לא נהיה בבית כנסת, אבל אפשר לקרוא, הפרשה שלנו של השבוע, זה שתי פרשות שנקראות אחרי מות, ואז עוד פרשה שצמודה אליה, קדושים, והפרשה שמגיעה אחרי זה נקראת אמור. ושלושת הפרשות האלה הפכו להיות מין סלוגן של אחרי מות קדושים, אמור. אחרי שהם מתים, אחרי שכל הקדושים מתים, רק אז אנחנו פותחים את הפה ומדברים. רק אז אנחנו פותחים את הפה ומפארים אותם, אומרים ומספרים עליהם. אז בעצם יש לנו כאן שיעור לקחת מהדבר הזה, ולא לחכות לימי זיכרון, ולא לחכות שזה יהיה אחרי מות חס וחלילה, ולא לחכות שהם כבר יהיו קדושים, אלא עכשיו להגיד, עכשיו לדבר, עכשיו לספר, עכשיו לפאר, לדאוג לגשת לילדים שלנו, לנכדים שלנו, לחברים שלנו, לחברות שלנו, לבני הזוג שלנו, ולספר להם כמה הם משמעותיים בשבילנו, כמה הם נהדרים, וכמה הם חשובים, וכמה אנחנו אוהבים אותם. לא לחכות. לא לחכות שזה יהיה אחרי מות קדושים אמור. לא לחכות, פשוט לא לחכות. אחד הפסוקים הכי יפים בתורה בעיניי נמצאים בספר משלי, והפסוק אומר ככה, כמים הפנים לפנים, כן לב האדם לאדם. בואו נסביר את הפסוק הזה. רש"י מפרש, כמים, הללו הפנים שאתה מראה לתוכן והן מראות לך. הוא אומר בעצם, המים זה כמו מראה, כן? הן משקפות לך. כשהמים שקטים, זה כמו מראה, שאתה מסתכל עליה והיא משקפת לך בחזרה. אז הוא אומר, זה כמים, זה הכוונה כמים, זה המילה הראשונה של הפסוק. הפנים לפנים, זאת אומרת, הפנים שמסתכלות במים, אלה אותם הפנים שמשתקפות בחזרה מהמים. זה כמים, הפנים לפנים. מה שרואים במים, זה מה שרואים במראה, זה מה שרואים בחזרה. כן לב האדם לאדם. רש"י כותב, חברו, לפי מה שהאדם יודע שחברו אוהבו, כך הוא מראה לו פנים. זאת אומרת, הוא בעצם בא ואומר לנו, הבן אדם, החבר שלנו, בן אדם שמולנו, חש ומרגיש מה יש לנו בלב דרך הפנים שלנו. ולפי מה שהוא מרגיש שיש לנו בלב, ככה הוא מראה לנו בפנים. זאת אומרת, אם אני ניגשת לבן אדם והבן אדם שמולי פתאום נהיה לי חמוץ, אני צריכה לבדוק האם החמיצות מגיעה ממני בכלל. אולי החמיצות לא שלו. אולי זה מה שהוא מרגיש ממני. כי זה מה שהוא רואה, אז זה מה שהוא משקף. לפעמים אנחנו יכולים להיות עצבנים, ואנחנו פתאום מישהו נהיה עצבני עלינו, ואנחנו כאילו מה קרה? זה לא, אולי לא קשור אליו בכלל, אולי זה קשור אלינו. כמים הפנים לפנים, כן לב האדם לאדם. מה שאנחנו מרגישים, מה שאנחנו מראים, זה מה שאנחנו ישתקף לנו בחזרה מהבן אדם השני שאנחנו באים איתו במגע. המלבים, רבי מאיר לייבוש, מביא הסבר נורא יפה. הוא אומר ככה, כמים הפנים לפנים כן לב האדם לאדם, הלב שולח מרוצת הדם אל כל האיברים ומחיה אותם. הוא מדבר עכשיו על הלב, לא על המים. הלב האדם לאדם. הלב זה מה שמפמפם לנו את הדם ושולח לנו את הדם לכל האיברים בגוף ונותן להם חיים, מכיוון שהוא מזרים דם וחמצן וכו'.
אבל גם כל האיברים מחזירים אחר כך את הדם בחזרה ללב, נכון? אחרי שהאדם מתחמצן, הוא חוזר בחזרה אל הלב. נמצא, מה שיוצא בסופו של דבר, זה שהלב נותן לאדם בחזרה את מה שהוא קיבל ממנו. אותו דם שהלב שולח לאיברים, חוזר אליו. נכון שיש בדרך כן עם בלי חמצן, עם חמצן, CO2, אבל בסך הכל חוץ מהקטע הזה של מה המוגלובין נושא או לא נושא, זה אותו דם. אותו דם זורם. והוא דומה כמיים שהרואה במראה את הפנים, זאת אומרת אותה פעולה שהלב מפמפם את הדם לאיברים והאיברים מחזירים בחזרה, זו אותה פעולה של המראה שמחזירה את הדמות של הפנים שאנחנו רואים. שהפנים שיתנו המים אל עין הרואה הוא עצמו הפנים שקיבלו מצורת האדם העומד נגדם. מה שהפנים שלנו רואות כשאנחנו עומדים מול בן אדם זה בעצם את הפנים שלנו. אם אנחנו הולכים ברחוב ומחייכים לבן אדם שאנחנו לא מכירים בכלל וכבר עשו על זה מספיק ניסיונות, הבן אדם השני אם הוא לא סוציופט הוא יחייך בחזרה. ככה זה. מה שמראים זה מה שמקבלים. אם אנחנו הולכים מול בן אדם ומורידים את הראש, גם הוא יוריד את הראש. יש מין עניין כזה שאנחנו פועלים אפילו אינסטינקטיבית בלי לחשוב על זה. זה משהו שבא לנו טבעי. ככה מה שהלב מקבל זה מה שהוא נותן בחזרה. שנותנים למישהו אהבה, בסופו של דבר הוא יחזיר אהבה. אי אפשר שלא. עוד פעם, אם הוא לא סוציופט. ואלה בעצם הימים האלה שאנחנו נמצאים בהם של ימי ספירת העומר. זה בעצם הימים שבהם אנחנו מפנים את הפנים שלנו פנימה אל עצמנו, לחולל איזשהו שינוי בפנימיות של עצמנו, על מנת שנוכל לראות את השינוי הזה שאנחנו מחוללים גם בפנים של אנשים אחרים. כי מה הם הפנים לפנים? כי השינוי שמתרחש אצלי בסופו של דבר השתקף לי בפנים של האנשים שאיתם אני בא במגע. אנחנו ננסה להסביר את זה. בימים האלה התורה נותנת לו תבנית עבודה שההצלחה מובנית בתוך התבנית הזאת למי שמוכן לעשות את העבודה. והתבנית הזאת זה הימים של ספירת העומר. אלה שבעה שבועות שבין פסח לעצרת, שזה חג השבועות, 49 יום שבין יציאת מצרים לקבלת התורה במעמד הר סיני. וזה הזמן שבו צריכה להיעשות עבודת הכנה שתעזור לנו להתאים את עצמנו לקבלת העושר הרוחני הזה. תחשבו על זה שבעצם מי יצא ממצרים? יצאנו עבדים ממצרים. מבית עבדים, שבורים, רצוצים, חסרי ערך בעיני עצמנו, בעיני עצמה, מפוחדים, עומדים במיצר, הים מולה, מצרים מאחוריהם, פחד, פחד מאוד גדול. אנשים שלא ידעו לקחת החלטות בעצמם, שהיו עבדים, אלה היו האנשים האלה. והם אמורים לעוד 49 יום לעמוד ולקבל את התורה. איך מביאים את עם של עבדים, מעבדים להיות בני חורין? להיות בן אדם בוחר, להיות בן אדם שיש לו, בן חורין זה אחד שמסוגל לבחור, שיש לו את הבחירה, את חופש הבחירה. אז איך עושים את זה? כדי להגיע למצב של מעבדים לבני חורין שעובדים, עומדים במעמד הר סיני כאיש אחד בלב אחד, כמו שרשי כתב, צריכים איזושהי עבודה לעשות ב-49 הימים האלה, שזאת העבודה שאנחנו עושים אותה בין פסח לעצרת, שזאת עבודה של ספירת העומר, כדי שנוכל להגיע, לעשות את התהליך הפנימי הזה, כדי להגיע מוכנים מבחינה פנימית למעמד הגבוה הזה. אי אפשר שעבדים יעמדו לקבל את התורה, אלה צריכים להיות בני חורין, וכדי להיות בני חורין, להיות אנשים בוחרים, אנשים שיש להם חופש בחירה, צריכה להיעשות איזושהי עבודה. אז ככה, כמו אז, גם היום, כל שנה מחדש, אנחנו עוברים תהליך של יציאה מעבדות לחירות. אנחנו בפסח יושבים ואומרים, כל אדם צריך לראות את עצמו כאילו הוא יצא ממצרים, כאילו עכשיו אנחנו יוצאים ממצרים, עכשיו, ממש עכשיו, הולכים ופותחים את הדלת, עושים את כל ההצגה של יוצאים ממצרים. אז עכשיו אנחנו יוצאים עבדים, עכשיו אנחנו צריכים מהמקום הזה לעשות את התהליך הזה של העבודה כדי להגיע למעמד הר סיני, להגיע לשבועות. אז החירות הזאת זה להיות חירות, להיות אדון למה שקורה אצלי, למה שמתרחש אצלי במחשבות, מה שמתרחש אצלי ברגשות, מה שמתרחש אצלי במעשים שלי. שאלה ראשי תיבות של מלך. מה זה מלך? מלך.
מלך זה מוח שליט על הלב ועל הכבד, כליות ועל הכבד. אומרים שהקדוש ברוך הוא בוחן כליות ולב. מה אכפת לו מהכליות ומהלב שלנו? כי שם יש גם דברים. במוח יש לנו את המחשבות, בלב יש לנו את הרגשות, ובכליות ובכבד יש לנו את התאוות. מי שמצליח על ידי העבודה השכלית של המחשבתית להשליט את המחשבות שלו על הרגשות שלו ועל התאוות שלו, הוא מלך. זה מוח שליט על לב וכליות. מי שלא מצליח, מי שאצלו הלב שולט על המוח ועל התאוות שלו, זה למח. ומי שרק תאוות מוליכות אותו ושולטות בו, הוא כלום. לא נשאר ממנו כלום. אז הדרך ארוכה כמובן, ויש לנו לכולנו עבודה מאוד גדולה, אבל התורה יש תכונית עבודה, תכונית עבודה מאוד מסודרת. זה לא יקרה ביום, האמת היא זה גם לא קורה ב-49 יום, כי שינוי לוקח זמן, אבל אם מתעקשים וחוזרים על זה שוב ושוב, עוד 49 יום, ובשנה הבאה עוד 49 יום, ובשנה הבאה עוד 49 יום, בסופו של דבר השינוי הזה נוצר. אני רוצה רגע להקריא לכם קטע מהספר הזה, זה ספר התודעה של הרב אליהו כיתוב, והוא כותב, אני לא הספקתי להעתיק את זה לדפים, אז אני אקרא לכם מהספר, הוא כותב על הקטע הזה של השבע, זה היה לי חדש, אז אני אקריא לכם את זה. הוא כותב ככה, צא ולמד שכל ימי העולם מששת ימי בראשית הם כולם מניין אחד של שבעה שבועות. אני אחזור על המשפט הזה עוד פעם. צא ולמד שכל ימי העולם מששת ימי בראשית הם כולם מניין אחד של שבעה שבועות עד מתן תורה. תקשיבו טוב. היינו, 7 כפול 7 ושוב 7 כפול 7 ותו 7 מוכפל ב7, תכפילהו 7 ב7 וכך 7 פעמים, ויצא לך זמן מתן תורתנו, והוא מסביר איך. אני נפלתי מזה. פעם ראשונה 7 ימים שזה שבת אחת. ב' שבת שבתות, תספרו 50 יום, הם 94 ימי ספירה של העומר, וחג השבועות שעולה עליהם ביחד זה. על זה 7 ספירות כאלה, זה 350 יום. 350 יום זה שנה אחת, כי לא סופרים את ימי הרגלים. אז זה יוצא 350 ולא 365. 7 שנים זה שבת הארץ, זאת אומרת שנת שמיטה, השבת של הארץ. 7 שבתות כאלה, 7 שבתות השנים, 7 שנות שמיטה, זה יובל, נכון? זה שנת היובל. 7 יובלים כאלה, זה 350 שנה. והוא כותב, לא נדע מה הייחוד במניין הימים האלה. של ה-350 זה הוא לא יודע, אבל הוא ממשיך. אבל 49 יובלות של היובלות האלה, שהם 350 שנה, כפול 7, הוא זמן מתן תורתנו. אני לא אקריא לכם את כל זה, אבל הוא כותב, הוא מראה כאן את החשבון. 1,000 תרנו עד המבול, 292 שנה מן המבול עד שנולד אברהם, 100 שנה של אברהם, 400 שנה שנגזר את זרעו של אברהם להיות בגלות, והחשבון מתחיל מלידת יצחק, הרי 2,448. קודם שיצאו ממצרים, נאמר להם, החודש הזה לכם, ראשון הוא לכם לחודשי השנה, והתחילו לחשב מניסן שנה חדשה. הוסף עליהן שנת המבול, שלא שימשו המזלות ולא עלתה בחשבון, הרי 2,450 שנה, שזה 49 יובלות, כאילו 49 כפול 350. אז הוא בעצם עשה חשבון, שבעצם היום של מתן קבלת תורה, זה 7 שבועות בעצם, זה 7 כפול זה 49 כפול 350, זה 7 כפול 7, אני לא זוכרת, לא בדיוק, בקיצור הבנתי את החשבון, שזה פשוט לא להאמין המניין הזה של השבע והשבת והשנת שמיטה ושנת יובל ו350 שנה כפול 49 זה 7 כפול 7, יוצא בדיוק לפי החשבון מבריאת העולם עד למתן תורה. שזה וואו, בעיניי. אז אנחנו רואים שבעצם
ההתעקשות על לעשות משהו, על החזרה, על משהו שהוא עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם, זה כמו מים שחקו אבן של רבי עקיבא, שמה ששכנע אותו בעצם ללכת ללמוד תורה בגיל 40. הרבי מפיאסנצה, הוא רבי קלונימוס שפירא, הוא היה הרבי של גטו ורשה, והוא בחר להישאר בגטו ורשה עם כל הקהילה שלו, ולא ללכת ולהשאיר אותם לבד, והוא צעד יחד איתם אל מותו. ואחרי שהגטו שוחרר והגיעו להתחיל לבנות אותו מחדש, מצאו באיפה שהיה הבית שלו, בחצר, בתוך האדמה קד, עם כל עם כתבים שלו מגולגלים, ומהכתבים האלה עשו ספרים, ואחד הספרים שלו נקרא חובת התלמידים, אני לא טועה, זה היה חובת התלמידים, אני בספר השתמשתי הפעם. חובת התלמידים, כן, חובת התלמידים. אז הוא כותב ככה, הוא אומר ש-49 הימים האלה, הוא קורא להם מטמונים. מטמונים כמו צרות, שמחפשים את המטמון, חפש את המטמון. ולמה מטמונים? כי ממתת זה 49. ואנחנו מונים, ממתת, מונים. מונים 49 יום, ביחד זה מטמונים. המניה, הספירה של ה-49 יום האלה, זה בעצם המטמונים שאנחנו מוצאים. כי אם עושים את העבודה הזאת, מוצאים יהלומים, מוצאים מטמונים, אפשר להוציא מהם מטמונים. איך ישי ריבו שר, המחפש תמיד מוצא, מי שמחפש תמיד מוצא. הרב שלום נוח ברזובסקי, נתיבות שלום, הוא כותב בספר שלו שימי הספירה הם תקופה של טהרת המידות כדי להגיע לקבלת התורה. והוא אומר שהמניין של, של הספירה, של ממתת ימי הספירה, זה בגימטריה לב טוב, למד בית טוב. שבזה כלולים כל טהרת המידות שזה בין אדם לחברו. בסופו של דבר יש עוד בעוד מקום מהארי הקדוש שאומר שה-49 זה בגימטריה אל חי, שזה בעצם אחד השמות של מידת היסוד של הקדוש ברוך הוא, שבעצם מי שעובד על המידה הזאת יכול להגיע להרגיש חיות בעבודת השם שלו. בקיצור הוא אומר, בסיכום מה שהוא אומר, התפקיד של הימי הספירה האלה לתאר ולזכך את המידות שלנו, של הבן אדם, במיוחד את אלה שבין אדם לחברו, כדי להשיג את הבחינה הזאת של לב טוב, להגיע למצב שלבן אדם יהיה לב טוב, אוקיי? עין טובה ולב טוב, אנחנו תכף גם נגיע לעין. ואלה שבין האדם למקום, בין האדם לקדוש ברוך הוא, נכללים באל חי, שזה הכנה לחג השבועות. וכל זה בעניין של זיכוך המידות בימי הספירה. אז איך אנחנו עושים את זה בעצם? אני אשים לכם בקבוצה אחר כך, לא יודע אם אני אשים את זה עכשיו שאני לא מבלבל אתכם, טבלה עם כל הימים האלה של ספירת העומר. הנה אני יכולה לשים את זה עכשיו, אנחנו נסתכל על זה. אז יש לנו 49 יום שהם 7 שבועות, ויש לנו 7 ספירות, שזה קשור לקבלה, שהן בעצם המידות שלנו, תכונות האופי שלנו. למה קוראים לזה ביהדות מידות? מכיוון שאין תכונה שהיא טובה או רעה. יש תכונה שכל תכונה אנחנו צריכים ממנה במידה מסוימת. ולכן קוראים לזה מידה. אתן לכם למשל דוגמה. הרבה פעמים הורים באים ומתלוננים על ילדים שהם מאוד עקשנים, והם אומרים את זה בצורה שלילית, כאילו הילד הוא עקשן, כאילו שזה תכונה לא טובה. אבל אי אפשר להסתכל על זה בצורה כזאת ולהגיד זו תכונה לא טובה, מכיוון שאנשים עקשנים זה אנשים שמצליחים להגיע לדברים נהדרים, מכיוון שהם לא מבטרים, הם מתעקשים על הדבר עד שהם משיגים אותו, אלה אנשים שמתמידים במשהו. אז עקשנות היא לא טובה או רעה, אלא תלוי באיזה מידה ואיפה, ואיפה היא באה לידי מקום. זאת אומרת, צריך את התכונה של העקשנות, אבל צריך שהיא תהיה במידה ובמקום המתאים. אז אין בעצם שום דבר שהוא לא טוב, תכונה שהיא שלילית. שום דבר הוא לא באמת שלילי, אלא תלוי באיזה מידה הוא ואיפה הוא בא לידי ביטוי, כאילו באיזה מקום זה בא לידי ביטוי.
לכן קוראים לזה מידה. אז אני אתן לכם דוגמה. אז כל שבוע יש לנו שבע ספרות, אז כל שבוע זה מידה אחרת, שאנחנו מתחילים במידת החסד. שבוע ראשון זה מידת החסד. אז בשבוע הראשון של ספירת העומר עובדים על מידת החסד. מה זה מידת החסד? זה המידה של אברהם אבינו, מיוצגת על ידי צד ימין של הגוף, יד ימין של הגוף. ואנחנו עובדים על מידת החסד. איך? בכל אחד משבעת הימים מצטרפת למידה העיקרית אחת המידות האחרות. זאת אומרת שביום הראשון של הספירה, של ספירת העומר, עובדים על ספירה על ספירת החסד יחד עם חסד. כאילו זה חסד שבחסד, כי חסד זה הראשון. אז בעצם היום הראשון של הספירה זה עבודה על חסד ללא גבול, חסד מוחלט, חסד שניתן בצורה של חסד. איך אפשר לעשות חסד בצורה של חסד? כאילו כבר אנחנו עושים חסד. איך אפשר לעשות מהחסד הזה עוד יותר חסד ממשהו? אוקיי? אז זה אפשרי. כי אנחנו יכולים לעשות חסד לבן אדם השני באופן של חסד. מה זאת אומרת? למשל, לתת צדקה בצורה שלא תבייש את הבן אדם שאנחנו נותנים לו. אז אנחנו עושים חסד עם הבן אדם השני, אבל עושים איתו עוד יותר חסד בזה שאנחנו דואגים גם לא לבייש אותו. זה חסד שבחסד, זה דוגמה, אוקיי? ביום השני של ספירת העומר אנחנו עדיין עובדים על חסד, אבל הפעם מצטרפת לחסד הספירה השנייה שהיא גבורה. גבורה זה המידה שמיוצגת על ידי יצחק אבינו, מיוצגת על ידי צד שמאל, על ידי יד שמאל, והגבורה זה המידה של הגבול, ההגבלה, הדין, החוק, התנאים, מידה של התגברות. על מה אנחנו צריכים להתגבר בעצם הכי הרבה? על הרצון לתת ללא גבול. אוקיי? אז ביום השני אנחנו עובדים על עשיית חסד עם גבורה. זאת אומרת, על מנת שלחסד תהיה השפעה מטיבה לבן אדם שאנחנו נותנים לו, היא צריכה לבוא עם גבול. כי אם היא לא תבוא עם גבול, היא תהיה מזיקה. כמו למשל, הילד רוצה ממתק, הוא חתיכת עוגה. אז אחד, זה חסד, כן? זה עושים חסד עם הילד. אבל שתיים, זה כבר השחתה. זה כבר חזירות. זה כבר לא נכון. זה כבר לקלקל, זה כבר מזיק, אוקיי? או למשל, הילדה רוצה לקנות סמלה. זה חסד, לתת לה, לעשות חסד איתה, לתת לה כסף שתקנה סמלה כדי לשמח אותה. אבל צריכים לעשות זה עם תקציב. להגביל את זה בסכום מסוים. לא לתת לכי תקני מה שאת רוצה, איפה שאת רוצה, כמה שזה יעלה. זה בלי גבול. אז אנחנו נותנים עם גבול. זה חסד עם גבורה. ביום השלישי של השבוע הראשון, עובדים על מידת החסד עם תפארת, שזה השבוע שלנו הוא כולו תפארת. מה זה תפארת? תפארת זה האיזון שבין חסד אינסופי לגבורה שמגבילה ועושה גבולות. תפארת, כמו דיברנו עליה קודם, שזה המידה של השבוע הזה, האותיות תתרפא, וכמה שאנחנו עכשיו צריכים רפואה לכל החולים של עם ישראל, לכל החולים של העולם כולו, אבינו מלכנו מנה מגפה מנחלתך, אנחנו מתפללים בעשרת ימי תשובה, אנחנו מתפללים כשיש תענית. העולם כולו הנחלה של הקדוש ברוך הוא, זה נחלתו, הוא עושה את זה. אז התפארת זה האיזון בין שני הקצוות האלה. זה המידה של יעקב אבינו, לכן אנחנו בני יעקב ולא בני אברהם ובני יצחק, כי יעקב מייצג את האיזון שבין שני הקצוות האלה. וזה מעניין שכשהוא מיוצג, כמו שאמרנו, אברהם זה יד ימין ויצחק הוא יד שמאל, יעקב מיוצג על ידי החלק הזה של הגוף, החלק האמצעי של הגוף, שזה בדיוק איפה שהקורונה, הדלקת בדרכי הנשימה העליונות, הריאות וכל האזור הזה, סתם מעניין. אולי זה בגלל שלא השכלנו לפאר אחד את השני מספיק, לא נהגנו מספיק כבוד אחד בשני. יש קצת תחושת דז'ה-וו עכשיו על מה שקורה בתקופה הזאת, מכיוון שהימים האלה שאנחנו נמצאים בהם, עם כל זה שהם ימי הכנה לקבלת התורה, אלה גם ימים של אבל מעורב בשמחה, בדיוק כמו המקום שבו התחלנו בו את השיעור. למה? כי מצד אחד אנחנו סופרים בציפייה מאוד גדולה להגיע כמו קלה שמחכה לחתן, מפסח עד שבועות לקבל את מתן תורה, אבל מצד שני הימים האלה ימי אבל, על מותם של 24 אלף תלמידיו של רבי עקיבא, למה הם מתו? כתוב במסכת יבמות, על שלא נהגו כבוד זה בזה.
מה זאת אומרת? על זה מתים? על זה שלא נוהגים כבוד אחד בשני? אני לא מסכימה שתמיד צריך לחפש את האשמה בנו. זה לא כל כך בריא לחפש את האשמה. מתי אני אמרתי אשמה? אני לא זוכרת שבכלל השתמשתי במילה הזאת. ברגע שאת אומרת, זה בגלל שלא נהגנו יפה. אולי. אשמה, זה לחפש, אני אשמה, אני לא רוצה לחפש שאני אשמה. אוקיי. זה בסדר גמור, אני רק אומרת אולי, מכיוון שאנחנו רואים שגם זה קרה כבר פעם. קרה פעם. אבל אני רוצים שאנחנו נרגיש אשמים, אני לא רוצה להרגיש אשמים, אלא שאני חושבי שלא עשיתי את כל המצוות, או לא התנהגתי איתו כל הזמן 100%. אני לא כל כך מסכימה עם זה, גם אם תחפשי את זה כל פעם בהיסטוריה שלנו, אנחנו לא נסכים, כולנו לא נסכים, שאסונות שכאלה קורים בגלל התנהגות לא טובה. של חלק מהאנשים. נכון שאנחנו צריכים לחפש להיות טובים, כמו שאת אומרת בהתחלה, אבל לחפש אסונות שכאלה בגלל שלא היינו טובים, מה אנחנו ילדים קטנים? אוקיי. לא כל כך... אוקיי. לא כל כך נראה לי, סליחה. אני מבינה מה שאת רוצה להגיד. תמיד אמרו לנו זה, למה חורבן הבית, למה חורבן הזה, למה? נכון, אנחנו לא תמיד בסדר, אבל כל הזמן להגיד לנו אנחנו לא בסדר. אולי זה טבע אדם לא כל כך להיות כל הזמן בסדר. נכון, זה טבע אדם, בגלל זה אנחנו צריכים לעבוד על עצמנו. שלא נהיה כאלה. בגלל זה אנחנו צריכים לעבוד על עצמנו. והדוגמה שיש לנו, שעוד הפעם אנחנו מזכירים את זה כל שנה מחדש כדי לזכור את זה, כדי שלא נשכח את זה, זה זה שבזמן הזה, בזמן של ספירת ימי העומר, מתו 24,000 תלמידים של רבי עקיבא. זאת אומרת, אנשים גדולים מתו בזמן הזה, בגמרא כתוב למה הם מתו, שלא נהגו כבוד זה בזה, וזה באמת מאוד תמוע, מה פתאום אנשים מתים מזה שלא נוהגים כבוד אחד בשני. חורבן הבית היה על זה, על זה שהיה שנאת חינם. שנאת חינם, על זה מחריבים בית? כן. בתים נחרבים, אני לא מדברת על בית המקדש, אני מדברת על הבתים שלנו. בתים, בית זה זוג, זה זוג נשוי. זה משפחה. בתים נהרסים בגלל שאנשים לא מתנהגים אחד עם השני כמו שצריך. כן, מגיעים לזה. מגיעים לשנאה נוראית. ופוגעים בילדים שלהם, שוברים, הורסים בתים, ועושים דברים נוראים בגלל שלא נוהגים כבוד אחד בשני. בגלל שמגיעים למקומות האלה. אז אנחנו כן, אני חושבת שאנחנו כן צריכים כל אחד להסתכל על עצמו, ולראות איפה אני יכולה לשפר את עצמי, לא את העולם. אם כל אחד ישפר את עצמו, אז כמים הפנים לפנים, כן לב האדם לאדם. כל אחד יעשה את הקטן הזה שלו, אז בסופו של דבר תהיה לזה השפעה על כל העולם כולו. בדיוק כמו גם שיש לרוע השפעה על כל העולם כולו. אי אפשר לחשוב, זה כמו השאלה הפילוסופית הידועה, אם עץ נופל ביער ואין שם אף אחד, האם הוא עושה רעש? האם הוא עושה רעש? אנחנו לא יודעים, יש כאלה שאומרים שלא, יש כאלה שאומרים שכן, אומרים, אם אין אף אחד ששומע את הרעש, אז אין רעש. אני לא יודעת, אבל זה לא משנה. אז בואו נחזור לרבי עקיבא. אז העניין הוא שככל שהבן אדם נמצא בדרגה יותר גבוהה, מדקדקים איתו יותר על כל קוצו של יוד, על כל התנהגות ועל כל התנהלות שלו. ואיפה אנחנו רואים את זה עוד הפעם? אנחנו רואים את זה עם מרים הנביאה. בסידור, בכל סידור, בסוף התפילה יש מקום שבו אנחנו צריכים כל יום לשנן שש זכירות. שישה דברים שצריכים לזכור, לא לשכוח אותם. מה הם? מעשה העגל, מעשה המלאק, מעמד הר סיני, יציאת מצרים ושבת. זה חמש. ומה הדבר החמישי? כאילו אנחנו מדברים על הדברים ענקיים, על יום השבת לזכור. לזכור את צאתך מארץ מצרים, זכור את המעמד הר סיני, אלה דברים עצומים וגדולים שמשנים את העולם כולו. ואז מה הדבר השישי שמבקשים מאיתנו לא לשכוח אף פעם? זכור את אשר עשה השם אלוקיך למרים בדרך בצאתכם ממצרים. למה כל כך חשוב לזכור מה הקדוש ברוך הוא עשה למרים? מה הוא עשה למרים? מרים קיבלה צרעת. למה היא קיבלה צרעת? כי היא דיברה על אח שלה. היא דיברה עם אח אחד על האח השני. בגלל זה היא קיבלה צרעת. למה? מה כל כך נורא? אז היא אמרה לו, היה לה כוונה טובה, היא רצתה לעזור. היא ראתה שמשה רבנו מתרחק מציפורה, ציפורה בכתה לה, אז היא הלכה לארון, אמרה לו, תשמע, לך דבר עם משה, עם אח שלנו, ותגיד לו
ועל זה היא קיבלה צרעת. למה? כי היא מרים, כי ממנה ציפו ליותר, ממנה הייתה ציפייה ליותר, ולכן היא נהנשה בכזאת צורה. העם גם עמד וחיכה לה, כן? אבל היא נהנשה בכזאת צורה. זה כמו שלדוגמה שופט בית המקדש, בית המשפט העליון, יתפסו אותו בפינה של הרלם קונה סמים. ממנו מצפים ליותר, כאילו אם זה יהיה סתם איזה עבריין צעצוע בפינה קונה סמים, אז בסדר. אנחנו יודעים, בסדר, הוא עבריין, הוא זה, לא מתרגשים מזה כל כך. אבל אם זה בן אדם מכובד, כמו למשל נגיד שופט בית המשפט העליון, כולם הזדעזעו מזה. למה? כי מצפים ממנו ליותר. ככל שהבן אדם במעמד יותר גבוה, או במקרה שלנו ברמה רוחנית יותר גבוהה, הציפייה ממנו היא גדולה יותר. ולכן גם העונשים הם כבדים יותר. אז כשמדברים על תלמידי רבי עקיבא שלא נהגו כבוד זה בזה, זאת אומרת דקדקו איתם, על מה דקדקו איתם? על זה שהם לא פרגנו אחד לשני. זה היה הקטע. הם ציפו שהבן אדם האחר יתנהג או יבין או יעשה בדיוק כמותם, ומי שלא, הם התחילו להתווכח, לא ממקום רע, ממקום טוב, כמו שיושבים בבית המדרש ומדיינים ומתווכחים, נכון? ומלבנים סוגיה, אז מתווכחים וכל אחד מביא דרך אחרת. אבל הם לא קיבלו את הרעיון שבאמת כשיש 70 פנים לתורה, ושכל אחד יכול לעבוד את הקדוש ברוך הוא בדרכו שלו, בדרך אחרת. וכל דרך היא דרך נכונה, כל עוד היא במסגרת ההלכה, כן? לא ממציאים דת חדשה. אבל כל זמן שזה בתוך מסגרת ההלכה ובתוך המצוות, בתוך המסגרת של התורה, כל אחד יש לו את הדרך שלו וזה בסדר. אי אפשר שנזלזל אחד בשני בגלל שבן אדם לא עושה בדרכי שלי את מה שאני חושבת שצריך לעשות. והיה לנו גם את התקופה הזאת, תקופה מאוד ארוכה, למשל, לא מזמן בבני ברק קרה משהו שלא קרה מאז שהמדינה הוקמה, שנעשה שיתוף פעולה בין הזרמים השונים של החסידויות. שיתפו פעולה אחד עם השני, מחלקות שפעם היו מאוד מחולקות. יש ליטאים ויש גור ויש כל מיני, אני לא ממש בקיאה בכל זה, אבל קרה ש... משהו מאוד גדול שהשנה חיברו את חיברו את הכוחות ביחד ועשו משהו חדש שלא היה אף פעם. זאת אומרת, עשו את ההפך ממה ש תלמידי בני עקיבא, רבי עקיבא עשו. זאת אומרת, בכל דרכיך תדעו. אתן לכם סיפור. לפני יומיים שלושה, איזה יום אנחנו? לפני יומיים, אתמול, שלשום. יצרה איתי קשר מישהי ואמרה לי, יש לנו קבוצת, ביום שני יש לנו קבוצה שאנחנו קוראים תהילים מחולק לרפואה שלמה, כבר יותר משנה. אנחנו נפגשים בבית של מי שחולה ואנחנו קוראים תהילים. כרגע אנחנו לא נפגשות בבתים, אנחנו עושות את זה ככה בסקייפ או כל אחת קוראת בביתה ובסוף אנחנו מחברים את הכל. אבל כשאני, יחד עם טלי, שיזמנו את הקבוצה הזאת, אז לי היה מאוד חשוב שזה יהיה בעברית, שאנשים שיקראו את התהילים בעברית. כי לאותיות בעברית יש כוח ויש משמעות, וגם ביהי רצון שאנחנו קוראים בסוף התהילים, מדברים על בזכות התיבות ובזכות הפסוקים ובזכות הנקודות ובזכות שמות הקדוש ברוך הוא, כל מיני דברים שיש להם משמעות שנותנים כוח לקריאת התהילים, שבאמת יהיה לרפואה שיהיה לו זה. אז צלצלה אליי מישהי ואמרה לי, אני רוצה לעשות קבוצה למישהו אחר שחולה, אבל זה רק דוברי אנגלית, מה לעשות? אמרת, תשמי, אני לא עושה הלכות, אני אתקשר לרבי גולדשמיד ואני אשאל אותו, כי אני לא, אני יכולה להגיד לך מה העדפה הפרטית שלי, אבל זה שזה העדפה הפרטית שלי זה לא אומר שזה הלכה, שזה מה שצריך להיות. והתברר לי, אני לא ידעתי את זה, שאין שום בעיה לקרוא תהילים באנגלית, אין שום בעיה לקרוא תהילים בשום שפה שהיא, אין שום בעיה להתפלל בשום שפה שהיא, והוא דמר לי, שאנחנו יודעים מהמדרשים, שמראש חודש שבט, שזה היה החודש האחרון לפני פטירתו של משה רבנו, אחד הדברים שהוא עשה זה, הוא תרגם את התורה ל-70 שפות. ולמה? הוא הסביר לי הרבי גולדשמיד, שהרבי מלובביץ' הסביר,
שבעצם הייתה כאן הכנה של הקדוש ברוך הוא לזה שיום אחד אנחנו נהיה בגלות ויהיו יהודים שלא יבינו את שפת הקודש ולא ידעו לקרוא את שפת הקודש ולא יבינו גם, וגם אם הם ידעו לקרוא הם לא יבינו מה הם אומרים, וחשוב שבן אדם יבין מה הוא קורא, ולכן אפשר לקרוא ולהתפלל כל אחד בשפתו שלו. כמובן שבשפת הקודש בעברית יש לזה הרבה יתרונות, וכמובן שאם אפשר בעברית אז עדיף, אבל זה אפשר וזה לא יעיל, לא יודעת אם לא פחות, אבל זה יעיל. בשבילי זה היה חידוש, אבל זה מבחינתי לבוא ובעצם להגיד, אין רק דרך אחת, יש כל מיני דרכים, ועובדה, הכל עובד, הכל בסדר, הכל נמצא שם, אפשר גם לקרוא תהילים באנגלית. זה לא, עוד פעם, אני העדפה האישית שלי זה בעברית, ויש לזה הצדקה גם לעניין של העברית, אבל זה לא אומר שלא יכולה להיות קבוצה אחרת שרוצה, של דוברי אנגלית שרוצים להתפלל עבור החלמה של בן אדם, שיגידו להם, אתם לא יכולים להתפלל באנגלית. לא, אתם יכולים להתפלל באנגלית. אז זה בא ממקום שבא ואומר, אני מכבד את האחר, ואני נותן מקום גם לדרך שלה, של מישהו אחר, לעבוד את הקדוש ברוך הוא. אין רק דרך אחת. וזה לנהוג בכבוד, לדעתי, זה מה שאני רואה. זה המון כבוד לתת. ומאיפה הכל מתחיל? הכל מתחיל מהראייה שלנו. בראייה של אור, בראייה של טוב. אור זה טוב. בחירה לראות אור, בחירה לראות טוב. כתוב בספר דברים, הנה ראה נתתי לפניך היום את החיים ואת הטוב ואת המוות ואת הרע, ובחרת בחיים. הרבנית ימימה כותבת שהחזון איש, גם הוא היה מבני ברק, הרב ישעיהו קרליץ, הוא מאוד התרגש מהעין האנושית, והוא כתב על זה ככה, חשב התוכן, התוכן זה לא תוכן שתוכן קמח, מילה מתכנן, מתכנן העולם, וימציא במחשבתו מכונה, אשר באמצעות אורה, האור שלה, כן, של העין, יגיבו כל הנמצאים על פני האדמה, וישם בפני האדם שתי מכונות, אחת בימין ואחת בשמאלו, ואנו רגילים לקרוא את המכונה עין. עין היא לא איבר שסופג לתוכו מראות, עין מהמילה מעיין, דבר שמוציא. לפי האור שהעין שלך מוציאה, ככה יגיבו כל הנמצאים אלייך. נכון? דיברנו על זה. כמים הפנים לפנים, כן לב האדם לאדם. והנה בא חזון איש ואומר, זה לא רק הפנים, זה גם העיניים. העיניים מביעות כמו נובע, כמו מעיין שנובע, את מה שנמצא בתוך הלב. את מה שנמצא בתוך הלב שלנו. אז העין היא לא רק עדשה שבאמצעותה אנחנו סופגים ורואים את העולם, אלא העין היא כמו מפזר חום, אבל הפעם זה מפזר אור. ולפי החזון איש, לפי איך שאת מעיינת בעולם, איך שאת מהמילה עין מסתכלת, מעיינת בעולם, לפי האנרגיה שנובעת מהעיניים שלנו, לפי מה שאנחנו מביעות בעיניים שלנו לכיוון העולם, ככה העולם יגיב בחזרה אלינו. אז בימים האלה, שזה ימים מאוד מיוחדים של ספירת העומר, אנחנו בעצם מתאמנים בלראות טוב, כדי שהטוב הזה יוכל לנבוע מתוכנו החוצה. ואז אנחנו, יהיה לנו את בחזרה הזה, שכמים הפנים לפנים. וזה גם חשוב לזכור שאנחנו בדרך כלל, כבני אדם, אוהבים להידבק לאנשים חיוביים, לאנשים שמחייכים, לאנשים שמפזרים אור, לאנשים שהם אופטימיים, לאנשים חיוביים. אבל לא לכל אחד זה בא טבעי. וזה בסדר, יש על מה לעבוד. כאילו אם לא יהיה לנו על מה לעבוד, אנחנו אין לנו מה לעשות פה, אפשר לסגור וללכת. העבודה שיש לנו פה זה משהו מעניין. אז בדיוק כמו שהקדוש ברוך הוא להבדיל אלף אלפי הבדלות ברא את העולם שלו מתוך נתינה והשפעה של אור, אומרים הקדוש ברוך הוא בקבלה נקרא אור אינסוף, כך מכיוון שאנחנו עולם קטן ומכיוון שהקדוש ברוך הוא ברא אותנו כצלמנו וכדמותנו, הוא ברא אותנו עם יכולות לא, כמו שלא בקטן, אז גם לנו יש כוח לברוא עולמות. בקטן, אבל יש לנו כוח לברוא עולמות. קודם כל את העולם הפנימי שלנו. כל אחת יש לה את היכולת לברוא עולם פנימי שונה ממה שיש לה. או לברוא עולם פנימי אחר ממה שיש בתוכה.
או לשפר את העולם הפנימי, או לעבוד עליו, על העולם הפנימי הזה, לעשות ממנו משהו שהוא טוב עבורה. ברגע שזה יהיה טוב עבורך, זה יהיה טוב עבור כל אחד אחר שנמצא מסביבך. כי עוד פעם, אנחנו עובדים על, על מה שנובע ממך, כמים הפנים לפנים, כן לב האדם. מה שאת תרגישי, אחרים ירגישו. אז כשאנחנו עובדים על עצמנו ומשפרים את עצמנו, אנחנו בעצם במעגלים מתרחבים כמו אבן שזורקים למים וזה כזה עושה עדוות קטנות כאלה, במעגלים, אז אנחנו האבן והמעגלים שאנחנו יוצרות מגיעים בסופו של דבר לגדות, כן? זה מגיע עד הסוף, זה לא נעצר. המים האלה אף פעם לא נעצרים, אין להם סוף. אז ההשפעה, גם אם נדמה לך שאין לך שום השפעה על שום דבר, וכאילו מה חשוב הדבר הקטן הזה שאני עושה עם עצמי פה, אז הוא חשוב. מכיוון שזה כמו אבן שזורקים לתוך המים, היא יוצרת עדוות, והעדוות האלה הופכות להיות לגלים, ובסופו של דבר הם מגיעים עד הגדות שלא משנה איפה זה יהיה, של כל האוקיינוס גם. אי אפשר שלא תהיה לזה השפעה. העבודה הזאת שאנחנו עושות, כל אחת על עצמה ובאותו אופן, עם הילדים שלנו, עם בני הזוג שלנו, עם בני המשפחה שלנו, עם החברות שלנו, אנחנו בעצם לוקחים את האור הזה ומנסים לפזר אותו כמה שיותר החוצה, על ידי עבודת המידות האלה, כשאנחנו מתרכזים בעבודת המידות, במידות האלה, כל יום על משהו אחר. אנחנו בעצם כל פעם מסתכלים בתוך עצמנו ועובדים על איזושהי נקודה אחרת של הדבר הזה שנמצא בתוכן, של היעלום הזה שנמצא בתוך הפחם. כל פעם מורידים ממנו עוד קצת ועוד קצת כדי לגלות עוד קצת מהאור הזה שנמצא בתוכו. ולאן שאנחנו מפנים את האור, שם אנשים אוהבים להיות, במיוחד ילדים. יש להם עניין שאיפה שאנחנו מאירים באלף, שם הם נמצאים. גם אם נעיר בעין, שם הם יהיו. זאת אומרת, איפה שהתשומת לב שלנו נמצאת, שם הם ירצו להיות. והעבודה הזאת, עבודה עם הילדים שלנו, עבודה שלנו עם עצמנו, עבודה שלנו עם בני הזוג שלנו, מול בני הזוג שלנו, דורשת הרבה רגישות, מכיוון שכל אחד הוא אחר. וכל אחד הוא יחיד ומיוחד. כל ילד למשל זקוק לכמות אחרת של אור, לזווית אחרת של אור, שתתמקד במקומות אחרים, אחרת משאר הילדים. אין פטנט שהוא נכון לכולם, צריך למצוא בדיוק כל אחד, גם אין פטנט שנכון לכל אחת, כל אחת צריכה למצוא את מה מתאים לה, מאיזה כיוון, באיזה אופן, אבל בגדול כולם זקוקים לאור הזה, ואת האור הזה אנחנו יכולים לספוג מבחוץ, דרך העבודה הזאת. הרבי מפיאסצנה, הוא כתב, לא בכל הנערים שווה הוא החינוך, תלוי הוא בכל נער ונער כפי טבעו, דעתו, מידותיו וכדומה, ואותם על המחנך להכיר. זאת אומרת, העבודה שלנו זה קודם כל להכיר עם מי אנחנו מתעסקים, כדי לדעת איך אנחנו אמורים להתנהג עם הילד, עם הנער, עם מי שזה לא יהיה. צריך להיות ממוקדים בצרכים של הבן אדם השני, לא בצרכים שלנו. לפעמים יש הורים שמתבלבלים, והם כל כך עסוקים בניסיון לרפא את הפצעים שלהם, שהם לא שמים לב שבעצם בדרך שהם מנסים לרפא את הפצעים שלהם, הם גורמים פצעים לילדים שלהם, כי הם לא מתעסקים במה שהילד צריך, אלא במה שהם צריכים. וזה לא הכיוון הנכון. זה לא הנקודה, זה לא המקום הנכון. זאת אומרת, אנחנו מבינים את זה שכדי לעזור לילדים למצוא את האור שלהם, אנחנו צריכים קודם כל לטפל בעצמנו. צריכים קודם כל לעבוד על עצמנו. ולכן העבודה הזאת היא כל כך חשובה. להיות בקשר עם עצמנו ולהכיר את עצמנו ולדעת איפה אנחנו צריכים להשתפר ולשפר, על מה אנחנו צריכים יותר לעבוד, על מה פחות לעבוד. בדרך כלל איפה שקשה לנו, אלה הנקודות שצריכים לעבוד עליהן יותר, איפה שקל לנו זה נחמד, אבל איפה שקשה לנו זה מה שצריך דווקא עליו יותר לעבוד. הוא כותב עוד, הרבי קלונומוס שפירה, רגילים אנו להביט בנוער המתכפר, כאילו הכופרים, אלה שלא מתנהגים כמו שצריך, כאילו רק הם האשמים בדבר, ואנחנו נקיים לגמרי. ולמה זה נרמה את עצמנו בתירוצים של הבל לאמור,
רוצים אנו למסור להם ורק הם אשמים, מתוך שמענו לקבל, עלינו להכיר גם את חלק אשמתנו בזה. זאת אומרת, הוא בא ואומר להורים, אתם לא יכולים להאשים רק את הילדים, אם יש לכם ילדים, כמו שבאים ואומרים, הילד הזה הוא קשה. וזאת אמירה לא נכונה, כי הילד הוא לא קשה, להורה קשה עם הילד. להורה הספציפי קשה עם הילד הזה. כי אותו ילד שההורה הזה אומר עליו קשה, המורה יכולה להגיד שהוא מדהים. ילד מדהים, אין לה שום בעיות איתו. אבל להורה הספציפי הזה יש בעיה עם הילד הזה. למה? מכיוון שהוא לא מסתכל עליו ממקום הנכון. הוא עסוק, הוא מסתכל עליו דרך עיניים לא נכונות, לא מהמקום הנכון. אז צריכים לתת את מה שאנחנו, מה שהם צריכים ולא מה שאנחנו רוצים לתת. מה שנכון ומתאים לילד ולא מה שבהכרח אנחנו היינו רוצים שהילד הזה יצטרך. וזה בעצם לנהוג בו בכבוד. לתת לבן אדם האחר, בין אם זה ילד, בין אם זה בן אדם מבוגר, את מה שהוא צריך ולא את מה שאני רוצה לתת, זה לנהוג בכבוד בבן אדם השני. זאת אומרת, אם אני מפרגנת לבן אדם השני, מחמיאה לבן אדם השני, ומחפשת, וגם אם בנרות צריך, מה טוב בבן אדם השני, ואז מגדילה אותו, אז בעצם אני נוהגת בבן אדם השני בכבוד. אני לא עסוקה בי, אלא אני עסוקה בבן אדם השני. וזה המקום שלה לנהוג בכבוד. אבל כדי להגיע למקום הזה, צריך קודם כל להכיר את עצמנו. אנחנו הרי אמרנו בהתחלה, כמים הפנים לפנים, כן לב האדם לאדם. זאת אומרת, זה קודם כל הפנים שלי, זה קודם כל הפנים שלי. כן? מה שבפנים אצלי קודם כל, ורק אחר כך יכול להיראות בפנים שלנו, ורק אחר כך יכול לנבוע מהעין שלנו, כמו מעיין לאחר, מהלב ללב האחר. אז בדיוק כמו העבודה הזאת של המידות, שזה מין... כמו, מסתכלים, זה כמו טבלת ייאוש כזה, עוד יום ועוד יום, אז אפשר גם לעבור על הימים ולעשות איקסים עליהם, ולהגיד עוד יום נגמר, עוד יום עבר, עוד יום עבר, או להשתמש בזה כמקפצה של לעבוד על עצמנו ולשפר את עצמנו ולבדוק עם עצמנו איפה אני צריכה לשפר בעצמי, לא רק כדי שלי יהיה טוב יותר, אלא גם שאנשים שאני אוהבת אותם יהיה להם טוב יותר. כן? זה לא רק טוב לי, זה גם טוב לכל מי שסביבי, לכל הקהילה, לכולם. אבל עוד הפעם צריך להתחיל מעצמנו. אז להתחיל מעצמנו זה קודם כל לשאול, אני שואלת, מתי בפעם האחרונה אמרת את לעצמך מילה טובה? מתי עברת ליד הראי, הסתכלת על עצמך וחייכת לעצמך? ואמרת לעצמך משהו נחמד? מתי עשית את זה בפעם האחרונה? סתם זורקת לכם שאלה, לא חייבים לענות. את חייבת את, קודם כל, כל אחת מאיתנו, למצוא בעצמך את הטוב, ולהגדיל אותו כדי שאפשר יהיה למצוא אותו באחרים. זה כמו אנשים שלא חוו אהבה בילדות שלהם, יש להם משהו חסר בתוכם ומאוד קשה להם לאהוב אנשים אחרים כי הם לא יודעים איך. למה הם לא יודעים איך? כי הם מעולם לא הרגישו את זה, לא חשו את זה בתוכם. אי אפשר לתת מה שאין לך. צריך שיהיה לנו את זה כדי שאפשר יהיה לתת את זה. אז אם אני רוצה לתת למישהו אחר אור, או לתת למישהו אחר את היכולת לאהוב את עצמו, אני חייבת קודם כל לדעת לאהוב את עצמי. אז כשאנחנו אומרים, ואהבת לרעך כמוך, זה חייב להתחיל בכמוך. קודם כל צריכים לאהוב את הכמוך, ואחר כך לאהוב את רעינו. וגם לזכור שהחלק הכי חשוב זה שאהבת לרעך בעיקר אם הוא לא כמוך. כי את מי שכמוני נורא קל לאהוב, כי זה דומה לי. אבל הכי קשה זה לאהוב דווקא את מי שלא כמונו. את אלה שחושבים שונה, את אלה שמתלבשים שונה, את אלה ש... כן. אז אם אנחנו רוצים לפאר, להשתמש במילת התפארת ולפאר ולעשות לנו מין עניין של פעם ביום רגע להתמקד בעצמנו, ופעם ביום להתמקד באנשים שמסביבנו, ובאמת עם הרבה כוונה לתת מילה טובה. לתת מילה טובה לאנשים שמסביבנו. אנחנו שוכחים. אנחנו מאוד בקלות מאירים, מאירים בעין. אבל לא כל כך בקלות מאירים באלף. אנחנו, קל לנו יותר. זה בא יותר בקלות, כאילו להעיר איפה שדברים לא מסתדרים כמו שצריך. אבל להעיר באלף לא כל כך מהר. אז צריך קודם כל לעשות את זה כל אחת לעצמה, להעיר את עצמה. ואז יהיה יותר קל גם להעיר אחרים. אז
ואנחנו סיימנו את השיעור להיום. אני בחרתי שיר, אני לא יודעת איך אנחנו נוכל להשמיע אותו, אני יכולה להשמיע אותו מהמחשב, האמת. אני יכולה להשמיע אותו מהמחשב, אני אקריא את המילים. את השיר שבחרתי, אולי אתם מכירות את זה, השיר נקרא שבט אחים ואחיות, שבט בטט. מכירים את זה? אז שרים את זה, 32 מבצעים של השיר הזה, 32 זמרים מטובי זמרנו. זה הולך ככה, 70 שנה במכונית אני נוסע ומביט על מה היה ומה נהיה ואיך נפשי עוד הומיה, מהמצדה של הזריחות ירושלים בסליחות, מחוף כנרת והחזיב, מהמסיבות של תל אביב, אבי חלם והתפלל לחיות בארץ ישראל, היום ילדי אותי שואל מה הסיפור של ישראל, כאן זה בית, כאן זה לב, ואותך אני לא עוזב, אבותינו שורשים ואנחנו הפרחים, המנגינות, שבט אחים ואחיות. אותה שכונה, אותו רחוב, תריסר בנים של יעקב, אוספים ביחד נדודים בתוך תרמיל געגועים. אדם הוא נוף מולדתו, חורט קווים בכף ידו, בין התפילות לנדרים ריחות פרדס של הדרים. ובעיניה של אמי תמיד אמצא את מקומי, על הגיטרה מתנגן ניגון עתיק שמכוון. כאן זה בית, כאן זה לב, ואותך אני לא עוזב. אבותינו שורשים ואנחנו הפרחים, המנגינות, שבט אחים ואחיות. מבראשית הכל תפור, טלאים טלאים של הסיפור, כמו שתי מילים להתחבר בחוט זהב של משורר. אני מכאן, אני שייך, וכל חבר שלי כמו אח. את הפועמת בלבבי, אני מזרח מערבי. כאן זה בית, כאן זה לב, וכו' וכו'. בואו נראה אם אני יכולה להשמיע לכם את זה על המחשב שלי. שומעים? אני נוסע